לייב 50 מאחורינו ונרשמו בהופעות מרשימות במיוחד. עתליה פירס מרגשת את כולם עם ביצוע חזק ללהיט הגדול של שלומי, אבא. תקופה? לא? אז מה זה? הסתכלתי לשלומי בעיניים וראיתי שהוא עמד לבכות וזה גרם לי ככה להזיל דמעה. דנה צלח מבצעת שיר של משינה ומנסה לשמור על קור רוח. בגלל שאתה צריכה להוכיח היום את עצמך יותר? אני פשוט הפסקתי להוכיח. פשוט אני עושה מה שאני רוצה ומה שאני אוהבת ואני נהנית מזה. הפסקתי פשוט להוכיח. כשרציתי להוכיח התאמצתי מדי וזה מה שקרה. ללינה, שמבצעת שיר של אביב, חשוב מאוד לקבל ממנו ביקורת חיובית. את שרה נפלא, אני צריכה להגיד לך ששוב, מבחינת קול, יש לך קול, הביצוע למקסיקו הוא הרבה יותר יפה ממני, בהופעות שאני אשאר אותם. זה היה לי מאוד חשוב לשמוע את זה מאביב. באמת, כאילו... זה כזה חשוב ש... שבאמת, גם אם זה היה כאילו מישהו אחר מהמנטורים, הוא באמת כאילו אהב את הביצוע שלי יותר מאיך שהוא מבצע אותו, זה... אין יותר מזה, אין. זה הזמן להגיד לאביב תודה. תודה רבה, אביב. סוף סוף. תזמין אותי לדואט. ובהמשך הערב חרושת השמועות על רומן מאחורי הקלעים תופסת תאוצה. איזה רומן? לא יודע. אין שום רומן. רוצה לספר לי על הרומן של עתליה וניב? משהו מתפתח. כן, אה? אני בודק את העניין עכשיו, מתפתח משהו בטוח. שאלה לאיזה כיוון? יש דיבור מאחורי הקלעים, יש לי גם אישור לדיבור הזה. שיש לך רומן קטן, שכאילו לא ממש מצליח להמרי. אייה! רוצה לדבר על זה? מה? לא. מה? מה? לא, ממש לא. זה אחת ההכחשות, הלא הכחשות, הלא ברורות. באמת, אני לא מבינה. מה, עם שר? גם עם שר? מה יש עם עתליה? יש לנו חיבור מטורף, כאילו אנחנו חברים קרובים, זהו? את כאילו לא ממש מסתירה את זה. כאילו אכפת לי, אני אוהבת לפלרטט. כן. ואני אפלרטט איפה שבא לי, מתי שבא לי, עם מי שבא לי. מצוין. וניב הוא ה... פלרטוט מייט. לא, יא, בואי זה.